חצילים, חצילים, מי לא אוהב חצילים? טוב, לא כולם, אבל לא רק בגלל הטעם, אלא בגלל מחלוקת הלכתית של ממש. אז כן, על טעם וריח אין מה להתווכח, אבל על הגדרה הלכתית של צמח דווקא יש הרבה מה להגיד. החציל לא מוזכר בתנ"ך, לא במשנה ואפילו לא ברשימת הירקות של הסבתא התימניה שלכם. אבל לפני כמה מאות שנים במצרים הוא הפך מוקד למחלוקת קהילתית, כאשר היה הרב דוד בן זמרה, הרדב"ל, ראש הקהילה היהודית במצרים, הוא שם לב לתופעה מעניינת. אנשים בקהילה היהודית נמנעו לאכול אחד אצל השני בסעודות שבת. ברור קצר העלה שהסיבה לכך היא סלט החצילים שבסעודה. טוב, לא כולם אוהבים לאכול חציל, אבל זו לא סיבה מספיק טובה לא להזמין חברים לסעודת שבת. יש עוד סלטים לאכול? אז על מה היה הוויכוח? טוב, בואו נעשה קצת סדר. במשך 3 שנים מעת נטיית עץ פרי אסורים פירותיו באכילה ובהנאה, איסור עורלה. איסור זה הוא רק בעצי פרי ולא בירקות. כולנו יודעים שמלפפון הוא ירק והאפרסק הוא פרי, אבל הפוסקים ביקשו לקבוע כללים ברורים מה מוגדר אילן ומה מוגדר ירק. אז עלה החציל על השולחן של הפוסקים ועל שולחנם של חלק מתושבי מצרים. הרדב"ד הסביר שאנשי הקהילה לא מתווכחים על טעם וריח, אלא מדובר על ויכוח הלכתי, איך להגדיר את החציל, כאילן או כירק, שכן על פניו הוא דומה יותר לשיחי ירקות כמו מלפפון, עגבניה וקישור, ולפי ההגדרות ההלכתיות הוא מוגדר כירק. אך יש שזיהו אותו כאילן, משום שהוא מתקיים כמה שנים כמו עץ, וזו סיבה הלכתית מספיק טובה להגדיר את החציל באיסור עורלה. כי כשהתורה אסרה פרי במשך 3 שנים, ברור שכוונתה לעץ שמתקיים יותר מ3 שנים, ואז פירותיו לאחר השנים האלו יהיו מותרים, בניגוד לירקות שלא מתקיימים למשך תקופה ארוכה. הרדב"ז חתם את תשובתו, שכיוון שמדובר על מחלוקת, יש להחמיר ולא לאכול חצילים. שנים לאחר מכן עלה הרדב"ז לארץ ישראל וראה שכולם אוכלים חצילים ומזמינים את החברים שלהם לסעודות חצילים ולא חוששים לאיסור עורלה. אז הוסיף הרדב"ז בשולי התשובה שמנהג תושבי ארץ ישראל חזק יותר מהוויכוח במצרים, ויש להכריע שהחציל מוגדר כירק ואין בו איסור עורלה. טוב, מה הסיבה ההלכתית לכך? כאן מחדש הרדב"ז חידוש גדול. כיוון שהחציל מניב פרי תוך שנה מהזריעה, תכונה שמתאימה באופן בוטני לירקות, הוא מוגדר ירק. למעשה, הפוסקים הכריעו שהחציל מוגדר ירק גם מטעמו של הרדב"ז וגם מטעמים נוספים, וכך חזר החציל לשולחן השבת והשקט שב לקהילה. אבל ההגדרה הזו לא התקבלה על כל הצמחים. ומה עם פסיפלורה, פפאיה? טוב, זה כבר סיפור אחר. אז בפעם הבאה שאתם מתווכחים על חציל תזכרו, לא תמיד מדובר בטעם, ולפעמים זו ממש הלכה.